שרת חוק החמץ, נדמה שמשהו ככה נזדק בין עולם הרבנות לבין בתי החולים, שמצד אחד מחויבים על פי חוק לשמור על מבנה ציבורי ככשר לפסח, ומצד שני נדמה שלא ממש ממהרים, אנחנו כמובן מדברים על בית החולים שערי צדק. בית החולים שערי צדק זה הסיפור שהופך להיות יותר מעניין מבחינה חרדית, אבל בכלל כשהסיפור בכללותו הוא מתחיל דווקא מארבעה בתי חולים אחרים שמודיעים, שהם לא מתכוונים לקבל את הוראות משרד הבריאות לעניין אכיפת איסור הכנסת חמץ לבתי חולים. כן, שזה משהו שאגב צריך לעשות על פי חוק, צריך לומר. כן, צריך לומר. השאלה היא מה מידת האכיפה. תראה, הרבה מאוד דברים לא נאכפים בצורה חמורה. השאלה היא איך אוכפים את זה. אז בשנתיים האחרונות, כמו שאנחנו רואים, אותם ארגונים שמנסים כל העת לקרסם בעקרונות היהדות בישראל, הם אלו שהפעילו כבר כותרות וסיכורים על העניין הזה, איך מחטטים לאנשים בתיקים. והנה זה מגיע השנה לכך שבתי חולים, בעיקר כאלה שרוצים אגב לסמן לליצמן איזשהו משהו. Okay. כלומר, יש פה גם עניין פוליטי, ולכן דווקא שערי צדק ולא הדסה. שערי צדק בירושלים... שערי צדק זה בית חולים שהוקם על ידי אדם חרדי. הוקם על ידי דוקטור וולך. הוא משמעותי מאוד מבחינת שמירת כללי ההלכה בשבתות למשל. הוא מאוד נוח לחרדים, ולכן בסיפור הזה בהחלט הורמו גבות, עד כדי כך שישנם רבנים שהורו היום לאנשים שהתקשרו לשאול יולדות שאמורות ללדת בחג, האם ללדת בשערי צדק, קיבלו את ההוראה, בעידה החרדית לפחות, ללכת להעדיף את הדסה. מדהים. בגלל הבעיה הזו של החמץ, צריך להבין, לאדם חרדי, אסור לו גם לראות ואסור לו גם לשעות במקום שבו יש חמץ באופן משהו. בהחלט טוב, וזה צריך להורר, בהחלט, במרכז הרפואי שערי צדק לא ממש מכחישים את הסיפור הזה, בתגובתם אומרים כי בכניסות המרכז הרפואי הוצב שילוט האוסר הכנסת חמץ, ויוצבו ארונות לשמירתו, בדיקת התיקים תימשך, על פי ההנחיות הביטחוניות ולא האחרות, שלפחות אנחנו ציפינו שיהיו. זאת התגובה שלהם, תודה רבה לך מני שבץ. תודה, פסח כשר ושמח.